תודה רבה. קצת נעלבתי שאמרו לי שאני מלווה את מכון המשפחה. אני ברכתי שאני שותף איתכם, הרב אקרמן. פשוט הרבנים, פשוט הרב עמר, פשוט כל הקהל הקדוש, השם עליכם תחיו. אני כל כך שמח לבוא לכנסים של... בקדושה. המכון הישראלי למשפחה. הקדוש הזה. הרב איתן. התבקשתי לדבר על נושא משפחה. ושאלתי את עצמי איך תראה המשפחה בעתיד. למה אנחנו צריכים לשאוף? האם המשפחה בעתיד תראה כמו שהיא נראית היום? ואני חושב שיש פה בחז"ל ובדברי הנביאים עצמם אמירה שבימות המשיח המשפחתיות תראה הרבה יותר ממה שאנחנו מכירים היום. כולנו מכירים כמובן את האמירה שבימים ההם לא תקראי לי בעלי כי אם אישי. אבל זה לא רק זה. הרי המכלול כולו של העתיד שאנחנו מכירים אותו הוא מכלול של לא יישא גואל גוי חרב, שהקדוש ברוך הוא מסיר מעולם את הקנאה והשנאה והתחרות, כמו שכתוב ברמב״ם בהלכות מלכים, שהעולם לא רק שהוא לא עושה מלחמות, אלא ויעשו כולם אגודה אחת לעשות רצונך בלבב שלם. זאת אומרת, העולם הופך להיות עולם הרבה יותר מאוחד. לא רק לא רבים אחד עם השני, אלא, ולא רק עוזרים אחד לשני, אלא ממש מרגישים בחינה של כאיש אחד בלב אחד. כי אז זה יהפוך אל העמים שפה ברורה לקרוא כולם בשם השם ולעובדו שכם אחד. הגמרא לומדת מההלכה הזאת, מהפסוק הזה הרבה הלכות. זאת אומרת, המציאות של העולם כולו הופכת להיות בין העמים לעובדו שכם אחד. זאת אומרת, המציאות היא של אחדות כזאת שניצנים ממנה כבר רואים היום. זאת אומרת, היום אנחנו יודעים שהמלחמות בעולם הרבה הרבה פחות ממה שהיו בעבר, בלי יחס בכלל. האכזריות של המלחמות של הרומאים והיוונים, מי בכלל יכול לתאר אותה? האכזריות שהייתה של הנאצים, היום היא... גם היום שיש מלחמת רוסיה-אוקראינה, זה לא באותו... לא, אותה רמת אכזריות. אבל לא רק זה. מישהו פעם עשה חשבון, מספר המלחמות בעולם שהיו בעבר, מספר ההרוגים במלחמות היו עשרות מיליונים. ב-70 שנה עד הקמת המדינה, למעלה מ-100 מיליון. ב-75 שנה מאז הקמת המדינה, אולי 10 מיליון. אבל זה לא רק זה, זה אחדות. וזה מתבטא גם במציאות של איש ואישה. הקשר בין איש ואישה שיכול להיות קשר קר, או קשר של בעלי, או קשר טכני, או על הרצף שבין הטכני לבין האהבה, הקשר הזה הופך להיות הרבה יותר עוצמתי. וזה פסוק מפורש. יסיס עלייך אלוקייך כמסוס חתן על כלה. זה לא רק דימוי, אלא זה גם כמות. כמה יסיס עלייך אלוקייך? כמה? תשובה? לפי מידת האהבה שיהיה לך לאשתך, כמסוס חתן על כלה. ומי אמר שזה הפירוש? הגמרא. הגמרא אומרת,
כל המשמח חתן וכלה. אז כולם מכירים את הגמרא, כאילו מה? הגמרא אומרת כמה דברים. דבר ראשון אומרת, זוכה בחמישה קולות של מתן תורה. חמישה קולות של מתן תורה מופיעים גם ביתרו וגם בבית חנן, אבל שם זה קולות של פחד. ויחרד כל עם אשר במחנה. אבל משה רבנו אומר, טעיתם, לא הבנתם. לא הבנתם. זה קולות של אהבה. לא היה לכם כל אוזניים לשמוע. תש כוחו של משה. כשבאו בני ישראל ואמרו לו, דבר אתה עמנו ונשמע, וידבר עמנו אלוהים פלמות. פלמות? הוא בא אליכם, זה חתונה פה, לא שמתם לב? זה תזמורת. לא הבנתם? הם לא הבינו. הם לא קלטו. והלא קלטו הזה הביא את העגל. ואת המרגלים. שהכותרת של אחד המרגלים זה בשנאת השם אותנו עוד שם במצרים. וימי למתן תורה זה הר כגיגית, והמן זה לחם קלוקל, וארץ ישראל זה ארץ אוכל תשביה, וכל טוב שתשפיע עליהם זה... אומר הזוהר, על הפסוק ולא יכלו לשתות מים ממרה כי מרים הם, על מי נאמר כי מרים הם? על מי נאמר? אתה כבר לבד את התשובה יודעים. הם היו מרים, לא המים היו מרים. הם היו מרירים. אז הכל נתפס לאמר. אבל כשאדם מתחתן ומשמח חתן וכלה, הוא זוכה להבין שחמישה קולות של מתן תורה זה קולות של שמחה. זוכה בחמישה קולות. אני לא מתחתן כי אין לי ברירה, כי אבא אמר, כי אמא אמרה, כי החברה לוחצת, כי אני לא יודע מה. אני מתחתן כי אני רוצה, כי אני אוהב, כי זה טוב לי. כי אני שמח, המשמח דייקה. כל המשמח חתן וכלה. ואבא אמר לי פעם, על מי זה נאמר כל המשמח חתן וכלה? אמרתי לו על האורחים, על התזמורת, על החברים, על הצ'קים. אמר לי, לא, זה ודאי, אבל לא. זה מדבר על החתן שצריך לשמח את הכלה, ולחתן שצריך לשמח את עצמו, והכלה שצריך לשמח את הכלה, על כולנו. תראה את האור של החתונה. וכשרואים את האור של החתונה, כאילו בנה חורבה מחורבות ירושלים. שזה הגאולה. זה הגאולה. יש לזה רמז מדהים לימים האלה. ראיתי פעם, המהרש"א כותב, על ט"ו באב, שהוא תיקון לחמישה דברים שהיו בי"ז בתמוז וחמישה ימים שהיו, חמישה דברים שהיו בתשעה באב. חמישה דברים רעים, בי"ז בתמוז, השתברו הלוחות, עגל, נפרצו חומות ירושלים, ומה צלם ביחס, שרף פוסט למשת התורה, קירים. תשעה באב, נחרבה ביתר, נחרבה בית פעם בראשונה ובשנייה, נגזר לרותן שלא יקלסו לארץ, חטא המרגלים וכו'. והגמרא מביאה על, על הנאמר במשנה, לא היו ימים טובים בישראל כמו ט"ו באב ויום הכיפורים, שבהם יוצאות וחולות בכרמים ואומרות בחוץ הנענחת וכו'. למה לא היו ימים טובים לישראל? מילא יום כיפור מובן, יום סליחה ומחילה, אבל ט"ו באב למה? והגמרא אומרת, יום שאותרו בני בנימין לבוא בקהל, לבוא במשפחות, בעם ישראל, יום שאותרו בנות יורשות נחלה להתחתן עם כל השבטים ולא רק עם השבט שלהם, יום שפסקו מתי מדבר, יום שנתנו הרוגי ביתר לקבורה, יום שבו מביאים את חותמים את הבאת העצים למערכה. בקיצור, כל הדברים שנאמרו שם, הם כולם, חוץ מהשניים הראשונים, הם כולם קשורים לחורבן.
כלום את המדבר, אז נגזר עליו תן שלא כסו בארץ. נתנו הרוגי ביתר לקבורה, זה תיקון על מה שהיה חורבן ביתר. חורבן המקדש, זה תיקון עבודת המקדש. אבל מה קשורות המחולות? איך המחולות? איך זה שאותרו שבטים לבוא זה בזה, זה קשור לחורבן? והתשובה היא, המחולות של חטא העגל הם אלה שהתחילו את הכל. כשמשה רבנו שומע בשמיים שיש לוחות, יש עגל, הוא לא שובר את הלוחות. כשהוא שומע מרחוק את כל העם ברעו, הוא לא שובר את הלוחות. כשהוא רואה את המחולות, הוא אומר להם, כשיצאתם ממצרים, לא רקדתם. כשנקרא ים סוף, רק אנשים רקדו. כשהיה מתן תורה, לא היו מחולות. ירד מן, לא היו מחולות. העגל בא ואתם מחוללים. לא יודעים לשמוח ממצווה, לשמוח רק מעריות ועבודה זרה ושפיכות דמים. לכן הוא שובר את הלוחות. והתיקון זה מחולות של משפחה. וזה עיקר ט"ו באב. מחולות של משפחה, תיקון לחורבן הבית. מחולות של משפחה, תיקון לחטא העגל. מחולות של משפחה, תיקון לחטא המרגלים. תיקון לחורבן ביתר. תיקון לכל הקלקולים שבלבלו אותנו 40 שנה במדבר. וגם בדורנו זה הסיפור. זה הסיפור. אנחנו עכשיו ברגע שלפני הגאולה השלמה, באמצע הגאולה, נכון להיום תשפ"ב, כמעט 50% מעם ישראל פה. לפי הסופרים זה 49%. לא היה דבר כזה מאז חורבן בית ראשון כנראה. בקום המדינה היה פה 5%, לפני 100 שנה היה פה 0.5%. לפני 200 שנה היה פה אלפית. היום 50%, כמעט. עוד כמה עולים, עוד כמה שבועות מלחמה בין רוסיה לאוקראינה, יש פה 50%. אנחנו במציאות אחרת, ברוך השם. ובמציאות הזאת, עיקר המאבק היום על מה? משפחה לא משפחה. זה הדגלים. הפלות, גיבל. מי זה שאמר שמותר לאדם, למדינה להחליט שאסור אצלה? זה לא דמוקרטי אם החלטתם ככה. מדינה בארצות הברית שתחליט שהפלות הן לא חוקיות, המדינה הזאת היא כולה לא דמוקרטית. זה מלחמה על המשפחה, הלהט"בים. אתה לא יכול לפתוח את הפה, להגיד, אבא, אמא, משפחה, אתה חשוך. אחיי ורעיי, זה האור. משפחה זה אור. משפחה זה שמחה, ילדים זה שמחה. צריך לחוק כפיים עכשיו, נו. זה העיקר. מנסים לבלבל אותנו. זה עצת בלעם. אחרי שניצחנו את סיחון ועוד, ואחרי 40 שנה במדבר, ואחרי הכללות שלא צלחו, הולך בלעם לפרק את המשפחה. כי כשהולך הבעל, והוא פוגש את בנות מואב ובנות מדיין, מה זה עושה בבית שלו? הוא חוזר הביתה. איזה פרצוף היא לא מול אשתו? איזה פרצוף יש לה מולו? איזה פרצוף לילדים אחד לשני?
הלך הבית. זו עצת בלעם. עד היום. אם לא הצליח סיחון ואור, ולא הצליחו הקללות, נהרוס להם את המשפחה וננצח אותם. אין סכנה למדינה יותר מזה. לא הגרעין האיראני ולא שום דבר אחר. כי את הגרעין האיראני ישראל יודעת לנצח. ואת האבנים של עזה גם הסתדרנו איתם. אבל אם יתפרקת, תתפרק פה המשפחה, לא נשרוד. לא נשרוד. ישראל היום מנצחת בזכות המשפחתיות. במספרים זה. במספרים. הילודה במגזר הערבי ירדה מ-9.6 ל-3 בערך. 2.5 בירדן. בכל העולם הערבי, ממרוקו עד איראן, התמוטטות בילודה. ישראל המדינה המתקדמת היחידה בעולם שיש עלייה בילודה. ביהודה ושומרון, הילודה היהודית כמעט כפול מהילודה הערבית. מדינת ישראל היא המדינה השנייה בעולם מלמטה במספר ילדים מחוץ לנישואים. תשאלו למה לא הראשונה בעולם? כי הראשונה בעולם, אפשר שאנחנו לא כמותם, זה יפן. שם בקושי יש ילדים. אחת המדינות שיש בה הכי מעט ילדים, לא הכי מעט, הכי מעט זה דרום קוריאה. ואחר כך איטליה, ואחר כך יפן, אין ילדים, אז אין ילדים מחוץ למשפחה. אבל פה יש ילדים, והכי מעט בעולם ילדים מחוץ למשפחה. המשפחה פה משפחה חזקה בישראל, עם כל הקשקשת. ועם כל המלחמה, ויש מלחמה. ואנחנו צריכים להיות כמו פנחס. להילחם ולנצח, וזה מביא שלום. כי לא היה אדם שהביא שלום בתוך הבתים, בתוך המשפחות, בעם ישראל כמו אליהו הנביא. עם הרומח שלו, עם זה שהוא צר את בנות מדיין ואת בנות מואב. יש שלום במשפחה. הבעל והאישה יכולים לחייך אחד לשני. אבל איך יכולים לחייך שיש את הפרוצות האלה? איך אפשר לחייך? אין משפחה. הלכה המשפחה. הלכה האהבה. הלכה הנאמנות. מי שמחזיר אותה. זה הקנאות של פנחס. היא ברית שלום. ומי שנאבק היום, כמו מכון הישראלי למשפחה. אני אתרגל, בסוף אני אדע. מי שנאבק למען משפחה, כמו המכון הישראלי למשפחה, מגיע לו מחיאות כפיים שערות. עושה את פעילותו של אליהו הנביא. תהיה לכם כעת גילוי אליהו. זה הפעולה של אליהו הנביא, לתקן את המשפחה, את המשפחתיות. זה המלחמה בקליפת בלעם. היא מלחמה עולמית. היא לא רק מלחמה עולמית, היא הבשורה של עם ישראל לעולם. זו הבשורה שלנו. להילחם בכל הבלבולים שהעולם לא יודע איך עומדים בפניהם. הוא לא יודע איך לעמוד בפני קדושת ההפלות, קדושת הלהטבים, קדושת הטרנסגרדרים, כך קוראים לזה? משהו כזה. קדושת הבלבול, קדושת ההרס המשפחה. לא מסוגל לעמוד מול זה. הוא מתבלבל. גם אנשים שהם חזקים. מה, אתה אומר פה, וטרנסטו פה, וטרנסטו פה, ופה, ופה, ופה. לא, לא, אני לא, אני בסדר, אני בטלן. אנחנו בטלן של הקדוש ברוך הוא.
אנחנו בתלם של השם יתברך. אנחנו בתלם של השכל הישר. אנחנו בתלם של החיים. אנחנו בתלם של המשפחה. אנחנו בתלם של אהבה. אנחנו בתלם של ילדים. אנחנו בתלם של המשכיות. אנחנו בתלם של בריאות. אנחנו בתלם של ללכת בדרך שבה אלוקים ברא את העולם. זכר ונקבה אברהם. אנחנו בתלם של אהבה גדולה בין איש לאישה. אהבה עוצמתית בין איש לאישה. נאמנות אמת בין איש לאישה. כי איש אחד, בלב אחד, שם אנחנו חותרים. של, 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 של איש ואישה שמסמכים אחד את השני. שאוהב את אשתו כגופו ומכבד אותה יותר מגופו. של ואהבת לרעך כמוך בשיא ההידור. זה החלום שלנו. לשם אנחנו חותרים, ולשם נגיע, ואת האור המופלא הזה אנחנו נייצב, וזה ייצור מספר אחד של ישראל. במהרה בימינו, אמן.